בסייעת אל שמע המשיכים מלכס בייס הכנסס, סימן קנ"א דיני גדושז בייס הכנסס, ובו יבי סעיפים. סעיף א', בוטי כניסיוס ובוטי מדרוש מדרושויס, אין נהגים בוהם קלוס קאלוס ראש. אומר המשנה ברור, כי הם נקרואים מיקדוש מעט, כמו שכתוב, ואי להם למיקדוש מעט. ברגע שזה נקרא מיקדוש, במקדוש נאמר, ומקדושה תראו, שיהי מורוי של בו אולוב. וכותב הסמך שבאבוין קלוס ראש ובייס הכנסס, בית הכנסס נהפך חכמון אל יצ ובא כאן מהחופץ חיים שלדעס קמנה ראשי נמיסס מורמיקדוש עם מינא טוירו בתי כנסת שלנו אבל יש שם שזה רק מן הרבונון. לעניין ביזה בסכנסס כותרת בסיצחוק שאף לדעס הפוסקים שקדושה בסכנסס רק מן הרבונון ביזו ביזם בסכנסס אסור מן התוירי. עמיחה שלמה כותב מאידך שאיסור אכילה ושתייה בית הכנסת לכולם זה רק מן הרבונון. ובכלל איסרו קלוס רוש מובהק כמה ספר הזיכרי נויס שלא יהיה זה יושב כשהרגליו פשוטות וזה יושב ונישן על ידו וזה עומד והולך ובא לו וזה סך ומדבר בנו לחביר את דבורים בתהילים וזה משיח די איתו פונו נבואו נבואו נבואים אחרים. בסימן צדיק ראינו שגם לרוץ בית הכנסת זה נחשב כקלוס ראש כמו כן טלפונים ניידים שראה שהצלצול עלול להפריע על המטעלים הלומדים, כתב הגרש ווזנר שיש בהפעלתם בית הכנסת משום ביזום בית הכנסת. ממשיך המחב, סחויק והיטול וסיחו בתלו אומר המשתברו היינו אפילו סיחא סחולנשל לצורך פרנוסה. שבחוץ מותר בית הכנסת אסור ובפרט סיחו בתלו לגמרי ודאי שלא נמנע תמיד מזה לא רק בית הכנסת. ובאזור הקודש מפליג מאוד בגודל העוון של דיבור דבורים בתיילים בית הכנסת. למעשה בזמננו הרבה מקילים לדבר דברי חול הנצחים בית הכנסת בבית המדרש. המובא כאן ממוסופים ארוח השולחון שסומכים על דעס הרמב״ם וסיאטו שנראה בעזרת השם בסוף הסימ� שמועיל תנאי בבתי הכנסת, הכנסת שבחוץ לארץ, להשתמש בבית הכנסת דברים הכרחיים אף שהוא בנוי, ואנחנו מחשיבים דברי חוללו להכרח כל אחד לפי עניוני. ולמעייסר גם שאז אורבך הוסיף, שאפילו בבתי כנסת שבארץ ישראל, שזה נראה בסוף הסימן של זה, שאומרים שלא מועיל תנאי, כי התנאי מועיל רק בבתי כנסת שבחוץ לארץ, שממילא הולכים ל... לאבד את קדושתם, כשמשיח יגיע והכל יעבור לארץ ישראל. בכל זאת סומכים על מה שמובא ברלוך אל העלון שמצדד להקל שמועיל תנאי גם את הכנסת שבבתי להשתמש בהם לצורך אב ביישובו. ואפילו בתשמיש יכול שיש בהם קצת קלוס חושקה אחיד או אש כמו בתי כנסת שבחוץ לארץ כיוון שרגילים לכך זה כאילו שייתנו כך. אבל אם אפשר טוב ויפה להחמיר לעניין הלומדים בית הכנסת בסבט ובקביוס כותב מסגרת השולחון שנוהג הוא הלומדים אפילו המדקדקים נדע בדברי חול הנצרכים להם ואם פה יצא פה מצפצף ויתכן שמועיל על זה תנאי שעשו בתחילתו, כיוון שאין זה קלוצרוש כל כך כמו החיל או שלא מועיל על זה תנאי ביישובם. או הוא אומר, כמו שהתירו החיל אל הלומדים, כמו שמיד נראה, כדי שלתבטלו מלימודם, כך התירו להם לדבר דיבורים, דיבורים הנצרכים, כדי שלתבטלו מלימודם, ושיצטרכו בכל פעם לצאת החוצה, וכמו כן, כתב, כן זה הגריש של ישיב. ממשיך המשתברורו כל שכן שיש לי זור ביס הכנסת בסמלת ריש מעוון דיבורים מסורים. כי הגוי לושנור אבר אכילוס ומחלוקס וקטוטס. כי מלבד שמעוון אס חמורים מאוד, אוהי תגדל רוב וניו איסר מוקם קודש. כאו מזלזל בכובד השכינה. ואין הודוי מה חויטה בינו לבן עצמו אל חויטה בפלטין של מלך לפני המלך. והואי תיגדל הרוב איזשהו מח של גמי סראבי בעוון אס החמור איס הנאל. כי הי תגרע, תגרע זה מריבת דון דמיה לביט כמו, כמו המים שמתחיל לאט, ואם לא מטפלים בזה, אז מתחיל שיטפון גדול. הוא מתחיל התחל לעוון באיזה אנושין, בסוף איסלקטו ואיסחברו חבורו, יסחברו יסלור יביש בריו, עד שנעשה כל הביסכנסס כמדורו גדוי לו. ועבוד סיינו הרבים בואים איזה כמו פונט חרופס וגידוף מהפונס פונים ברבים, לפעמים עושים זאת בפני ספר תורך שזה מאוד חמור. הם מגיעים מדעקויס או מלשינוס וגודל חיל שם שמיים בנאום מויס, ומי גרם לכל זה? נמנה הראשון שהתחיל באוויר התח על כן, היורב וחור לדבר השם, יוסים תום מדינו וליבו לזה, שלא לדאבו שום דבור מבית אלים בסכנסת וסמנרש. המוקם הזה מיוחד אצלו רק לטוירו ולתפילה. ממשיך המחאה כמו כן, כיוון שיש דין שצריך מוירו בסכנסת, ואין אויכלים ושאויסים בו הם. ואלוהים מסקשתים בו הם קישוטי הגוף, ואלוהים מטיילים בו הם סתם לשם טיול. מוסיף המשתברות שגם לא עושים בהם <עוד> שום מלוכה. וכמו כן, נכנסים בהם בחמה פניה חמה. יש שמש בחוץ, רוצה להיכנס, להגן על עצמו פני השמש, ומכרז בית הכנסת, הוא בקשומי, פני הקשומים, ולא מועיל לזה שהוא יקרא מעט או ישנה, כמו שנראה בהמשך, אם הוא צריך לקרוא למישהו, כיוון שהוא יכול להיכנס לבית של החול, לנצל מחר בקשומים. אם לא, אם הוא עסק מקודם באיזה הדבר הלוכה בחוץ, והתחילו גשומים לרדת, אז מותר לו להיכנס בבית הכנסת, מסמד ראש, שלהטרידו הקשמים יוכל להמשיך בדבר הלוחם. ממשיך המחב, ותלמידי חחומים ותלמידי מוטורים לאכול היינו אומר המשתמש שהמקום דחוק לתלמידים והוא צריכו לאכול שם. אבל יש אומרים שלאנשים הלומדים שם בקביעות לעולם שאתה התחקו, כי אם יצטרך ללכת ולאכול ולשתות בביתו בוודאי יתבטל מלימודו. אבל אם אין לומדים בית הכנסת בסלמדרש, אסורים לאכול ולשתות שם. ממשיך המשתברו, אלה שלומדים שם, אז הוא הדין שמותר עליהם לישון לבית הכנסת ובשמד רש אבל לעשות קפנדרי, לעשות קיצור דרך, או להיכנס בהם אחר מפני אחר מפני אכר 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 כי אכר מפני אכר מפני אכר על אכר מפני אכר מפני אכר מפני אכר מפני אכר מפני אכר מפני אכר לפישו אכר בהם אורחים עניים או מפני אכר אבל זה דווקא בתקנה שבחוץ לארץ, שנראה בסוף הסימן, שלזה מועיל תנאי כמו שהזכרנו. ויש שוסרים, גם בזה, כי רק לתלמיד חכום מותר. מחי ים שימו כמדחק, אין להחמיר בזה. המשך עשי בעזרת השם בשיעור הבא, עד כאן הדף היומי.